על מי אמרת זבל? די, מה קורה? מה? מה אתה מדבר ככה לילדים? מה אמרתי? שחררי אותי, יש לך ביום שני לעשות את כל זה. יום שני. קימי, אל תשכחי להטעין את הכל ולמלא את הכל שירים, למה? אין לך מעביר של מטען כזה, המטענים הישנים? עליזה, זה מתחבר עכשיו. סבתא, תזיזי את הטוסיק שלך במצלמה. תזיזי את הטוסיק במצלמה. או תראו לך לנו, אתה רוצה כשמר? לא, אבל אני רוצה לאוטו. רום! מה? הכבל הזה יתאים לך לשקע שאני מביא לך לאוטו. הביצית בארצות הברית, אותו ביצית? כן. 12 וולט זה 12 וולט. לא, אז גמרנו, לא, זה אותו ביצית, כאילו, אז תיקח שביצית שלי. יש לי באוטו. זה המתאם שלך. כן, זה יתאים לכם, לודניקים, די. אבל זה לא טוב. אז לא, תקנו את אתם השם מה $1. אתם חופרים? אני לא ידעתי. היה כזה מתאם בבית, צריך לראות. תראי לי אותי במחסן, זהו, באוטו, תראי לי אותי. אני בפספת שעברה לקחתי, היה... באייפון 3 היינו מקבלים את זה. יש למעלה, בבוידם שלך בטוח. בבוידם יש לך בטוח שם. זה מה שאני אומר. כן, צריך לחפש, יאללה, מחר, יום שני שנערוז. בבוידם יש לך בטוח כזה. יום שני עוזרים. מלא כאלה. סבתא, אתה עוד פעם שם את הטוסיק במצלמה. הלו, לא יפה, תביא את זה. לא, אני מצלמת לדורות לא הבאים. מוכן שיצלמו לו תחת של סבתא שלך. אז אני אוהב לך כי זה בעריכה. חוק את זה מעריכה? תוריד את זה מה? כשזה בעריכה, תקטע לי. תדבר, אתם מהר הביתה? מה קורה, רוב? יאללה, בנות, בואו. את באה הביתה? איזה יופי. רוב, מי עשה לך את הצבא? זוז כבר. יאללה, לודניק.